דבר ארוך, בואו מתמקד דווקא בניסוח של הרמב״ם בספר הלכתי, במשנה תורה, בהלכות חנוכה. הרב מאפיין, הרב קורא את הגדרתו של הרמב״ם שמדגישה בעיקר את נס הניצחון במלחמה ופחות את נס הנרות. הרב לא מדייק מזה כפי שניסה כבר במאה ה-19 חיים זליג סלומינסקי, חזס, עורך הצפירה בסדרת מאמרים, לטעון שהרמב״ם מבקש לצמצם את מרכזיותו של הנס העל-טבעי ולהדגיש את ניצחון המלחמה. לפי הרב שגר, הרמב״ם ביקש לתת לנס העל-טבעי את מקומו הראוי דווקא, בכך שהוא מתנגד להצבת ניסים ביסוד האמונה. לפיכך הוא הדגיש גם, אולי אפילו בעיקר, את מימד הניצחון. הנס לפי המשנה המימונית אינו מהווה הוכחה עקופה את האמונה, אלא הוא פתח לחוויה דתית חשובה ביותר. הרב מדקדק בלשונו של הרמב״ם ומראה כי אינו מציין את המונח התלמודי פרסום הניסה, פרסום הנס. איזושהי הודעה לאחרים, זו האמונה ככזה ראה וקדש, אלא מדגיש את המושג זיכרון הנס. לדעתו הרמב״ם רואה בנס את הקשר המיוחד שבין האל לעמו. לפיכך התגובה האנושית לנס היא הזכרתו. הרמב״ם נקט במילים, מצוות נר חנוכה חביבה היא עד מאוד. אם הנס מהווה ביטוי לאהבת האל, אנו נקראים לחוות אותו מחדש, להגיב עליו במחוות של אהבה והתמסרות. לכן ממשיך הרמב״ם, צריך אדם להיזהר בה במצוות נר חנוכה, כדי להודיע הנס ולהוסיף בשבח האל והודיה לו על הניסים שעשה לנו, והוא ממשיך, אפילו אין לו מה יוכל אלא מן הצדקה, שואל או מוכר כסותו ולוקח שמן ונרות ומדליק. הרמב״ם פוסק כאן דין שאין לו מקור מפורש בתלמוד. הפרשנים מתלבטים האם הרמב״ם למד את זה מדין ארבע כוסות או מדין קידוש בשבת, אבל ודאי הניסוח וההדגשה באופן הזה לגבי נר חנוכה היא חדשה, וזה נובע מהעניין הזה של האהבה, ההתמסרות, הצורך לחוות את הנס דווקא, ממילא גם מתמסרים ואדם צריך למכור את כסותו. תפיסה זו מסבירה גם את דברי הרמב״ם בתיאור ליל הסדר. כידוע הרמב״ם כותב, חייב אדם להראות את עצמו, לא כפי הניסוח השגור לראות את עצמו, אלא להראות את עצמו. לא לראות את עצמו, כאילו יצא להראות את עצמו, לחוות מחדש את היציאה. לא לעלות על נס את הפן המאגי ועל טבעי, אלא לחוות את היציאה מעבדות לחירות. הנס אינו עובדי ושם, אינו עובדי ושם, בקשת להוכיח את האמונה מבחוץ, אלא לאפשר את חווייתה מבפנים. כך משלב את האמונה בחוקיות הטבע מחד, ובחידוש העולם ואפשרות הנס מאידך. אני מקצר. סוגיה נוספת שבה עסקתי לאחרונה בכתב, במחקר שפרסמתי על הנושא של עין תחת עין, זה הממד ההיסטורי בדרשות חז"ל. הרב שגר עסק בעניין הזה בהרבה מאוד מקומות, ובעיקר בספר שלו הלכות עולם, תורה והיסטוריה. הרב בוחן את דברי הרמב״ם במורה נבוכים בחלק השלישי, בפרקי תעמי המצוות. בחלק הרמב״ם שם מקדיש פרק לכמה סוגי מצוות, וביניהם ענייני נזקין, מצוות של ענישה. והרמב״ם עוסק בנושא של עין תחת עין. קראנו לפני שבוע שבועיים על הנושא של עין תחת עין, ויש לזה גם מקבילה בספר דברים, ואנחנו יודעים שזה מתפרש בדרך כלל על ידי חז"ל כתשלום ממוני, למרות שהמשמעות הלשונית של הפסוקים היא שיש צורך לחסר את האיבר של הפוגע באופן דומה לפגיעה שבה הוא עשה, וכפי שנהגו חוקים או מנהגים שונים בעולם העתיק. חז"ל היו מודעים לפער בין המשמע הלשוני ובין דרשתם, ומאמץ רב הושקע מצידם בהצדקת דרשנות זו, ובטיעון שהיא הפשר הנכון של הפסוק. הדיון החז"לי הרחב מלמד שחז"ל הכירו פרשניות אחרות ונאבקו בהן, ובהן לא רק דעות מבחוץ, כפי שאנחנו מוצאים במגילת תענית, בסכולל מגילת תענית, אלא גם דעות פנימיות. יש את דעתו של התנא רבי אליעזר, שדורש את הפסוק כפשוטו, אם כי פרשנים שונים ניסו להסביר אותו באופן אחר, וקיימים רמזים נוספים בספרות התנאים, שהנושא עמד כאמור במוקד של פולמוס עם כתות יהודיות פורשות. פילון האלכסנדרוני, יוסף בן מתתיהו מפרשים אף הם עונש זה כפשוטו, היינו שיש לחבול בגופו של הפוגע באופן של מידה כנגד מידה, ויתכן שהם הסתמכו על נוהג יהודי שראו בזמנם ומקומם, או על ההלכה כפי הייתה ידועה להם. הנושא עמד במוקד גם בתקופת הגאונים, ימי הביניים, וחכמי ישראל התפלמסו עליו עם הקראים. גם הרמב"ם עוסק בדין זה בכתביו השונים. בחיבוריו הלכתיים הוא מאמץ את דרשנות חז"ל, ומנמק אותה במה שנראה לכאורה כשתי דרכים. א', הטענה שפירוש זה עבר במסורת
בתורה שבעל פה ובלשונו, מפי השמועה, מפי משה בר סיני, או מעולם לא מצאנו מחלוקת שנפלה בזמן מן החכמים, ממשה עד רבשי, שאמר אחד מהם שמי שסימה עין, אין אדם תסמה עינו. מצד שני, אומר הרמב״ם, הרמב״ם מברר את משמעות המקרא, הוא מנסה להוכיח שחזל צודקים, והפשר היחידי האפשרי לפסוק הוא תשלום ממון. הצורך בשתי דרכי הביסוס והיחס ביניהם נידונו רבות, ועוד אגע בכך בהמשך. על כל פנים, בניגוד למשתמע ממשנה תורה, בדבריו באחד מפרקי מורה נבוכים, כפי שציינתי בפרק חלק ג' פרק מ"א, משתמע כי משמעות הנכונה של הפסוק היא שיש לחסר את איברו של הפוגע. כותב שם הרמב״ם לפי תרגום אבן תיבון, מי שחיסר איבר יחוסר איבר. ולא תטריד את דעתך ביותנו עונשים אין הממון, כי הכוונה אינה לתת סיבת הפסוקים ולא סיבה דברי התלמוד. ומסיים הרמב״ם עם כל זה, יש לי במה שאמר בה התלמוד, אמרו בה התלמוד, דעת ישמע פנים בפנים. רמב״ם מציין מפורש שהדין הנוהג הוא תשלום כפסוק ממוני, אך הוא מדגיש כי כך עולה מן התלמוד ובניגוד לעולה מן הפסוקים. גם רומז שיש לו מה לומר ביחס לדרשות התלמוד ולדין העולה מהם. הסתירה בין דברי הרמב״ם עוררה דיון ממושך. בנוסף לסתירה זו התעורר דיון גם למה רומז הרמב״ם. מהו ההסבר שאותו הרמב״ם מוכן להשמיע רק פנים בפנים? מדוע הוא מצניע אותו? האם אכן פשט המקרא לפי דעת הרמב״ם היא עקירת איבר? אם כן, מה משמעותם של דברי חז"ל? אם חז"ל שינו את הדין המקראי? האם עשו זאת בחוסר סמכות כפי שטענו הצדוקים ומאוחר יותר הקראים? האם יש לחז"ל סמכות לפרש מחדש את הפסוקים בכל דור ודור? נוסף על כך, אם אכן חז"ל סטו מכוונת המקרא, מדוע נהגו כך? האם סובר הרמב״ם, כפי שטענו חוקרי תרבות ומדרש מאוחרים, שחז"ל סטו מהדין הקדום כדי להתאים את ההלכה לנוהג המשפטי והערכי הרווח בזמנם? אם כן, נוסף על כך, מה משמעותו ותוקפו של רובד הפשט לאחר שחז"ל הסבירו את המקרא אחרת? הנושא קשור לדגש שמדגיש הרמב״ם את עקרון נצחיות התורה, שמונה אותו גם כאחד מן העיקרים, וחוזר עליו שוב ושוב, האם הוא סותר את עצמו? מה דעתו האמיתית? גם בפירושו של רבי אברהם בן הרמב״ם, שנתפס לראשונה לפני כ-60 שנה, בפירושו על הפסוקית עין תחת עין, עומד רעבם, רבי אברהם בן הרמב״ם, על הפער בין פשט המקרא למסורת החזלית. הוא מבקש לבסס אותה בראיות מקראיות, ומראה מקום לדיוניו של רבי סעדיה גאון בנושא. בסוף דבריו הוא מתייחס לדברי אביו הרמב״ם ואומר, ולאבא מרי ז"ל במורה רמז בזה שנמסר ממנו פירוש על פה, בו הכרעה נפלאה בין הקבלה ופשט המקרא, ולא אפשר לכותבו מפני שהוא זה לסתירו. גם דבריו סתומים. מהי אותה הכרעה שהוא מצטט, שהוא מציין, האם הרמב"ם מכריע בין הפירושים, איתי ביניהם פשרה? האם הימנותו מכתיבת אותה הכרעה והצהרה לא אפשר לכותבו נובעת מרצון או מחוסר ידיעה? האם הוא שמע מאביו פנים בפנים את הסברו ואינו יכול לכותבו מפני הצורך, בגלל הצורך לשמור על אזוטריות, או שמא אף הוא אינו מכיר את ההכרעה ולפיכך אינו יכול לכותבה? פרשנים שונים וחוקרים נתנו פה לכל אחת מן השאלות תשובות אחרות. הקשיים בדברי הרמב״ם, ובמיוחד המסקנות האפשריות על יחסו למדרש ההלכה, היו בין הגורמים להתערות הפולמוס על ספרי הרמב״ם, וגרמו לכמה מפרשים לדחות את דבריו פעמים בתוקף רב. מאידך, הוגים אחרים ראו בדברים עימות לטענתם שהאזוטריות שלדברי הרמב״ם מצויה במשנתו, מכוונת להסתיר את דעתו האמיתית מההמון המסורתי. חלקם אף חילקו בין כתביו, אלה המיועדים להמון, בדרך כלל חיבורים התלמודיים וההלכתיים, אלה המיועדים למשכילים הקשובים, מורה הנבוכים. מנגד, פרשנים שביקשו להגן על הרמב״ם, הביאו גם סוגיה זו ראיה לשיטתם הגורסת הפוך, לפי התעתו האמיתית של הרמב״ם היא המסורתית, ודבריו במורה נועדו לנבוכים כדי לקרבם להבנה כלשהי של היהדות. הרב שגר מאמץ את טענתם של היסטוריונים וחוקרים שלפי הדין המקורי הובן משך דורות כעקירת איבר, וכך נהגו הלכה למעשה בתקופה הקדומה. מאוחר יותר שינו זאת חז"ל, עקרו את הפסוק למשמעו, פרשו אותו מחדש כעונש ממון, וזאת בהתאם לתפיסות ולערכים שהם ראו כנכונים. תפיסה זו, כפי שצוין לאל, נאמרה על ידי רבים במחקר התלמוד החל ממחצית המאה י"ח, לדוגמה אצל ברוך לב צטלין בספרו חזות קשה, או לצבי מנחם פיינילס וחיבורו דרכה של תורה, ואף הם עוררו דיון מתמשך. לעומת דבריהם, מתאמץ הרב שגר להוכיח שהפרשנות המחודשת של חז"ל לא נעשתה בחוסר סמכות, אלא פרשנות מסוג זה היא חלק אינטגרלי מדרך לימוד התורה, בו חכמים מאוחרים בוחנים את פרשנותם של הקודמים להם, מקבלים או דוחים את פירושיהם. חכמים אינם משנים את החוק, אלא קוראים אותו מחדש, וזהו בדיוק תפקידם. הסבר זה מבוסס לדברי הרמב"ם הלכות ממרים, ולפיהם, בית דין מאוחר אינו יכול לחלוק על הלכה למשה מסיני, ואף לא לבטל תקנה שהתקבלה, אך יכול לפרש באופן שונה
הלכה מבוססת על דרשת חז"ל. בעקבות שינוי היחס לענישה הגופנית, ובלשונו של הרב שגר, תמורה יסודית בתפיסות הצדק והענישה של ההלכה, דרשו חז"ל את הפסוקים מחדש ופרשו אותם כמחייבים תשלום המון. הרב שגר טוען שלפי הרמב״ם, חוכמת השם והשגחתו מתגלות בהבנת ההיסטוריה והתפתחותה, והם כוללים בתוכה גם את ההיסטוריה של ההלכה. לטענתו, גם טענת הרמב״ם בהקדמת פירוש המשנה שלא נפלה מחלוקת בפירוש זה, ובהלכות אחרות המוגדרות על ידי הרמב״ם כהלכה משה מסיני, אין הכוונה לתיאור היסטורי, אלא לכך שפירושים האלה הם חלק מהגרעין המכונן שבלעדיו לא תתקיים התורה שבעל פה. ולכן, מעתה לא תיתכן בהם מחלוקת. הסברו גורס כי זו משמעותם העמוקה של דברי חז"ל, שלפיהם כל מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש נתגלה על משה מסיני, לא כשיח, לא כתיאור היסטורי, אלא כשיח משפטי מכונן. לעיל הזכרתי את העובדה שבמשנה תורה ציין הרמב״ם שפרשנות חז"ל היא בגדר הלכה על משה מסיני, זאת לצד טיעון והוכחות שזו דרך הפרשנות היחידה. ציינתי שמפרשים שונים עמדו על הסתירה הפנימית בין שני ההסברים. הוסיף עתה שכבר רבי שלמה לוריה, המהרש"ל, טען שמדברי חז"ל בתלמוד, שהביאו ראיות לפירושם, נראה שפשט המקרא הוא תשלום המון, ולא מדובר בהלכה על משה מסיני. לדעתו, ההזדקקות של הרמב״ם להלכה על משה מסיני מעוררת את החשד שהוא חושב שפשט הכתוב הוא כמשמעו מילולי. כלומר, ניתן למצוא את הדגשים שהראה הרב שגר במורה נבוכים, כבר, לפי המרש"ל, כבר במשנה תורה, אם כי באופן סמוי יותר. לדברי הרב שגר, הפער בין לשונות הרמב״ם בחיבוריו השונים משקף נקודות מבט שונות. במשנה תורה הוא מציע תפיסת המסורת של ההמון, ובמורה נבוכים מתאור את תפיסתו של הפילוסוף המודע לתהליך ההיסטורי שתואר. ומודעות זו היא גורמת גם לרמב״ם להסתיר אותה בלשונו. לאור תפיסתו זו הוא מסביר כמה מטעמי הרמב״ם למצוות שטעמה נראה היסטורי, וכבר בתקופות קדומות הפך ללא רלוונטי. הרמב״ם מציע את הטעם התואם לאופן שבו התפרשה המצווה מלכתחילה, אך ברבות הימים, משעבד עליו הכלח, שימרו חז"ל את נצחיותה של המצווה באמצעות פירוש מחדש של תוכנה. אני אוסיף, הרב קוק מתנסח בניסוח מאוד מאוד דומה, בלי להזכיר את ה... הוא מוצא את זה במקורות אחרים ברמב״ם, והרב שגר בהקשר הזה אומר את אותו רעיון, בלי להזכיר בעניין הספציפי הזה את הרב קוק. הוא מוסיף שהרמב״ם רואה חשיבות ביציאת תודעת הרצף והשינוי אצל החכמים הראויים לכך, ולכן חשוב לו לתאר את הטעם ההיסטורי של מצוות שכבר בימיו לא טעם את המציאות. לדעת הרב שגר, מודעות זו מובילה את המאמין לדבקות עמוקה יותר, שכן לדידו, המצוות אינן מנותקות מן העולם, מבטאות חוכמה אלוהית המחוברת לעולם. רעיון דומה מובא בהסברו לטעמים החדשים שהביא הרמב״ם לדיני המוקצה ובנושאים נוספים. תפיסת החוכמה של בסוד המצוות מסבירה גם את טענת הרמב״ם בחלק ג' חפה, ולפי אין טעמים לפרטי המצוות ומאפיינים נוספים בדרך לימוד התורה שלו. גם בסוגיה זו מקפיד הרב שגר על עיון מדוקדק במקורות הרישומיים, ההיסטוריים והמחקריים. הוא קשוב ללשונו של הרמב״ם מחיבוריו השונים, מצביע על הפערים ביניהם ובוחר בפתרון שאינו מקובל בעולם הרבני האורתודוקסי, תוך שהוא מנסה להראות שאינו סותר את יסודות האמונה בקדושת התורה ובנצחיותה. ההסבר שהוא מציע מיישב את דברי הרמב״ם מחמת טעמי המצוות ולא רק בנידון דיני חובל. הסוגיה הבאה אני אקצר מאוד. סוגיה שלישית, סוגיית הבחירה והחירות שלה הרב נדרש שוב ושוב. בספרו שובי נפשי משווה הרב בין תפיסות שונות של התשובה ומקדיש עיון ארוך לזו של הרמב״ם. הרב מדגיש בעקבות גריר סולובייצ'יק את פתיחתו של הרמב״ם בהלכות תשובה המציינת כי המצווה גוררת עם העיקרים, ובלשונו מצוות עשה אחת הוא שישוב החוטא מחטאו לפני השם ויתוודה, וביאור מצווה זו ועיקרים הנגררים עמה בגללה בפרקים הללו. לפי הרב שגר, הכוונה לעיקר הבחירה החופשית ומכוחו גם לעיקר העולם הבא. הרב מראה שלפי הרמב״ם הבחירה האנושית היא מוחלטת, ולמד מכאן שתהליך התשובה הוא מימוש החירות האנושית. לא רק שהבחירה היא התנאי לתשובה, אלא היא המניע והתוכן של התשובה. לכן הוא מסביר, הרמב״ם אינו מנה את התשובה כמצווה. לכן כותב הרמב״ם שהקבלה על העתיד ועזיבת החטא קודמת לחובת הווידוי על העבר, שכן עיקר מהותה של התשובה היא האומץ והיכולת לפתוח פתח חדש להיות אחר. במקום אחר מנגיד הרב בן תפיסת ההשגחה הפרטית שהומצא בדברי החסידות ובשיאה בדברי רב נחמן מברסלב, לפי יש להמעיט בפעילות האנושית, לעומתה, ובין תפיסת הרמב״ם המדגיש את הבחירה החופשית, הן בהקשר הגשמין, בהקשר הרוחני של האדם. לכן ממשיך הרב להראות, חשוב לרמב״ם להעתיק מלכות תשובה דברי הברייתא מסכת קידושין, לפיה על אדם לראות את עצמו כאילו חציו חייב וחציו זכאי, ומעשה בודד שלו יכול להכריע את גורל העולם כולו. על האדם מוטלת האחריות לא רק לגורלו שלו, כי אם לגורל העולם כולו. דגשים אלה מתקשרים גם לדיונו הנרחב של הרב שגר בתפיסות המקובלות בציונות הדתית ביחס לחילוניות, לאופייה של הגאולה וליחס לאופייה של מדינת ישראל כמימוש ולא חלקי של גאולה זו בתורת הגאולה.
לפי תוכנית הכנס, נראה שלפחות דובר אחד, אם לא כמה דוברים, עסקו בהקשר של הציונות הדתית בימינו ותפיסותיה, ולכן להתייחס רק לדברים שלו לגבי התחלת, לגבי הגאולה. הרב שגר בא וטוען, מתעסק בעניין של התחלת הגאולה, ואומר שהתחלת הגאולה לא צריכה להתפרש כמו במובן השגור של התחלת הגאולה, אלא במובן של עצם הגאולה בקיומו של עתיד טוב יותר. עד כאן זה תיאור של משיח חרדי, האמונה שבעתיד יהיה טוב יותר, אבל הרב שגר ממשיך, האמונה באוטופיה, בגאולה העתידית, היא לא רק אוטופיה רחוקה, אלא היא צריכה, היא מהווה מוקד לכיסופים, ומתוך כך עשויה להשפיע על ההווה. הוא מביא את הסיפור המוכר על רבי עקיבא, שתמך באופן פעיל במרד של בר כוכבא. אסכם ואומר, הרב שגר משווה בין גישת הרמב״ם בין עמדות רוחניות אחרות של בני ברית ושאינם בני ברית. הוא אינו מנסה לטשטש את הפער בין העמדות הרעיוניות ואינו מתפתה להציע גישה אחדותית הנשענת על קירי הפלפול והפרשנות, אלא מותיר את גישת הרמב״ם כפשוטה ומשבץ אותה כחלק ממכלול שלם. באופן דומה נהוג הרב גם ביחס לסתירות פנימיות בכתבי הרמב״ם. הוא אינו מחלק בין הכתבים הלכתיים לכתבים פילוסופיים, כלומר מציג אחד כאמת ואחד כשקר או רמאות, אלא מנסה להצביע על אחת הסוגיות המרכזיות כמרכזית או אמיתית, במובן של נכונה יותר, כאשר יש ערך גם לשנייה. אחד היה הרמב״ם, אך שלא כאל אחדותו מבטאת מורכבות. העיון במשנת הרמב״ם משילוב משניות שנראות מרוחקות מאוד מהעולם האמוני, דוגמת סודות הקבלה, דרשות חסידיות ואפילו סיפורים של רבי נחמן מברסלב, מעורר את השראתו של הרב, והוא מבקש לקט ממשניותיהם תובנות למצבו של האדם, בעולמו הפוסט-מודרני. הרב גם שולל את העמדה הליבוביציאנית המנתקת בין האמת הדתית והאמת המדעית, אלא טוען שהתפיסות הנוגדות מאוחדות לכל הפחות אצל האל. את דיונו בנושא הגאולה חותם הרב, הציונות הדתית צריכה אפוא לשדד את תפיסותיה המשיחיות לאור מחשבתו המורכבת של הרמב״ם. נדמה שתפיסותיו הדיאלקטיות של הרב שגר, שכמותן ומצא במשנת הרמב״ם, עשויות להעמיק את מחשבתנו הדתית בכלל ואת פרשנות הרמב״ם בפרט. תודה רבה. והיה צריך, לפי דעתי, להעלית פירוש מאולץ של פירושים מקובלים, זה לא באופן היסטורי ואלא באופן המשפטי. הוא הרי יכול למצוא משהו מבקש בתורת הרמב"ן של דרשות חז"ל הם חלק של תורת רפא, יש לו דרשות על כל החוק של הגילוי דאורייתא, הגילוי שכינה. בדרך כלל זה גישה הרבה יותר דינמית. הערכה שלי, אמרתי, אני חושב שאמרתי את המשפט הפתיחה, היה איזשהו חיבור בין הרב לרמב״ם, שהוא ראה אותו. אוקיי. העולם הריאלי לעומת העולם האוטופי שמציע הרמב״ם. הרב ראה את עצמו כפועל בעולם ריאלי, התעסק בריאליה, ורואה, אולי היה קרוב יותר למשנת הרמב״ם, ולכן הוא אולי התעסק איתו כל כך הרבה, וניסה להראות שגם בגלל הרמב״ם כוללים פשר כזה. אני מבין, דווקא בתחום זו נדמה לי יש קרבה יותר קרובה. טוב, תודה רבה.